ערב טוב וברוכים הבאים לפורום הרצאות האורח של תוכנית המצטיינים. הערב אנחנו מארחים את יצחק בן ישראל, פרופסור יצחק בן ישראל, פילוסוף, טכנולוג, יזם, גנרל, אפילו חבר כנסת, איש רב פעלים. הייתי רוצה להתחיל בציטוט ממאמר שהוא כתב לפני כשבע שנים, ביוני 2013 בידיעות אחרונות. פסקה שמסבירה בעיניי פחות או יותר הרבה על הדמות עצמה. אני מצטט, תוכנית החלל ומיזם הסייבר הלאומי שהוזכרו לעיל אינם ניצוצות בודדים באפלה, הפריחה הטכנולוגית בישראל אינה נקודת אור יחידה, השינוי המדהים בחלוקת הכוח הפוליטי שנעשה באמצעים דמוקרטיים למופת אינו יחידי, הזכייה בפרסי נובל כל שנה ושנה, אינה מזל, רשימה ארוכה והיא מוכיחה את מה שמונח תחת הפנו. יש בנו החוכמה, הכישרון והכוח לשנות את גורלנו ולהשתפר. יותר מכך, יש לנו חברה פתוחה ודינמית המאפשרת למצות את הטוב בתוכנו ולהשתפר באופן מתמיד. השאלה אם ננצל את הנתונים הללו תלויה רק בנו. יוני 2013, ידיעות אחרונות, מאמר תחת הכותרת, כן אנחנו יכולים, סייבר, פוליטיקה וחלל. פרופסור בן ישראל מזה שנים רבות מהווה ציר מרכזי בהתפתחות הטכנולוגית של ישראל. מהו סוד הצלחתו? מי שעמד בראש והתניע את שתי התוכניות הטכנולוגיות הגדולות של השנים האחרונות, תוכנית החלל הישראלית ומיזם הסייבר הלאומי, חייב למען הצלחתו להגיע עם מרכיבים חשובים באישיותו. חזון, אופטימיות ותושייה. מרכיבים אלה ניכרים בקורות חייו של פרופסור בן ישראל, שנולד וגדל בתל אביב, התגייס כעתודאי לצה"ל בשנת 67, למד באוניברסיטת תל אביב מתמטיקה ופיזיקה, בימי בגרותו פנה לתחום הפילוסופיה והשלים דוקטורט בפילוסופיה בקאנט, דוקטורט העוסק במשפטים סינתטיים אפריוריים ביישומן כפתרון לבעיות החוש. פרופסור בן ישראל זכה פעמיים בפרס ביטחון ישראל, מילא תפקידים בכירים בחקר הביצועים של חיל האוויר. ב-2011 הוא מונה על ידי ראש הממשלה בנימין נתניהו לעמוד בראש המיזם הקיברנטי, במסגרתו הוקם מטה הסייבר הלאומי. פרופסור בן ישראל הוא מהדמויות המובילות שהפכו את ישראל למעצמת סייבר. היום הוא יתאר לנו את אופקיו ומהותו של המרחב הקיברנטי. בבקשה. איציק, בבקשה. כשאני רוצה להתחיל לתאר את מהפכת הסייבר, צריך תמיד לפתוח מנקודת התחלה. איפה ההתחלה? אז לך תדע איפה ההתחלה. זאת אומרת, אני שם את ההתחלה אי שם במאה ה-16. עכשיו תשאלו מה לסייבר ולמאה ה-16, אז הרעיון הכללי הוא כזה. דרך אגב, בגלל שאין לנו זמן, אני שם את זה במאה ה-16. היה זמן, הייתי שם את זה אי שם לפני 250 אלף שנה, בערך כשנולד ההומו סאפיאנס. כי מהפכת הסייבר, כמו שאתם יודעים, היא ביטוי לשימוש של טכנולוגית המחשב, והצד הבא של המהפכה הזאת זה בינה מלאכותית, ולכן באמת נקודת החלה הייתה צריכה להיות עכשיו. לפני 250 אלף שנה יצאו ההומו סאפיאנס הראשונים מאפריקה, דרך פה, דרך אגב, דרך ה... חיבור לאסיה, זה עובר בשטח שלנו, והתפשטו בעולם, וזה היה צריך לשים שם. אבל אני אהיה יותר צנוע, כי אין לנו זמן, יש לנו רק שעה, אבל נתחיל במאה ה-16, אני אלך אליה אחורה. אנחנו עד לפני 50 שנה בערך, אם אתם רוצים, תאריך מדויק, זה 1946, לא היה מחשבים בעולם. אנשים חשבו על מחשבים, הרעיון לבנות, מחשב אני מתכוון למכונה הדיגיטלית הזאת, שאנחנו כולנו מחזיקים על השולחן, לא משהו אנלוגי, יש כאלה אמצעי חישוב אנלוגיים, כמו הבקוס וכל מיני דברים כאלה, אבל אני מדבר על מכונה דיגיטלית. אנשים חשבו על הרעיון הזה עוד קודם, אבל המכונה הראשונה עלי אדמות היא נבטה ב-46. תשאלו איך העולם נראה עד אז, עד 46, הוא היה, זה 46 זה סוף מלחמת העולם השנייה, אחרי שתי מלחמות בעצם, כל המחצית הראשונה של המאה ה-20 מלחמות גדולות. הוא היה באז איזה 150 שנה בערך בתוך מה שאנחנו קוראים המהפכה התעשייתית. המחשב הוא אחד המוצרים
שהמהפכה התעשייתית הזאת הביאה לנו, וההמשך שלה זה סייבר ובינה מלאכותית וכל הדברים שאני רציתי לדבר עליהם היום. למה המהפכה התעשייתית התחילה רק במאה ה-18? למה היא לא התחילה במאה ה-12 או העשירית או במאה התנ"ך? גם זה אנחנו היום די יודעים. זה כי לקח איזה 100 שנה לאנשים להבין שאת העקרונות של המדע, שגילו אותם במאה ה-17, זה מה שאנחנו קוראים המהפכה המדעית, אפשר לתרגם לטכנולוגיה. כשאנחנו אומרים טכנולוגיה, אנחנו בימינו אלו משתמשים הרבה פעמים במילים טכנולוגיה ומדע ביחד, כאילו זה מילים נרדפות, אבל אני מבדיל בין המדע שמטרתו לחקור מה יש באמת בעולם, מה האמת כאילו, וטכנולוגיה זה אומר לקחת את המדע ולהשתמש בו לבנות מכונות שיעזרו לבני אדם. מכונות מכל המובנים של המילה מכונות. לקח 100 שנה לאנשים להבין שהתוצרים של המהפכה המדעית שהתחוללה במאה ה-17, אפשר לתרגם אותה לטכנולוגיה, וככה התחילה המהפכה התעשייתית. בהתחלה למכונות קיטור, נולים, לטביעה, ואחר כך לקטרים, ובסוף, ב-46 מחשב. למה תשאלו, המהפכה המדעית התחילה במאה ה-17, למה לא התחילה 100 שנה קודם או 200 שנה קודם? בגלל שלפני שהיא התחילה, אם מישהו היה מעיז באירופה, אז הכל התחיל באירופה, כל הדברים הללו, באירופה המערבית. אם מישהו באירופה המערבית היה מעיז להגיד משהו מדעי, שהוא מנוגד למה שכתוב בכתבי הקודש, היו מיד מראים לו את הדרך למדורה, לאינקוויזיציה, מעלים אותו על המוקד, היו כאלה שניסו, רק לא הצליחו, לא שרדו את האש של המדורה, ולמעשה המהפכה המדעית התחילה במאה ה-17 באנגליה, בכיוון שאנגליה הייתה אחת מהמדינות שהחליפה את הכנסייה הקתולית בכנסייה, קוראים לה אנגליקנית היום כי זה אנגליה, מטעמים נורא פשוטים, המלך הנרי השמיני לא נתנו לו להתגרש, האפיפיור לא נתן לו להתגרש, אז הוא חיפש דרך להתגרש מנשותיו. כל זה התאפשר כי במאה ה-16, זאת אומרת, 100 שנה לפני המהפכה המדעית, הכנסייה הקתולית התחילה להתמוטט. זאת אומרת, אם אני אעשה לכם את הכל בקיצור, עד המאה ה-16 פחות או יותר, הכנסייה הקתולית שלטה במשך מאות שנים ברמה באירופה, אי אפשר היה ליצור מדע, כי מדע אומר בין היתר לכפור בדברים שכתובים בכתבי הקודש, אפשר היה ליצור, ואז הובילו אותך למדורה, זה נוצר במאה ה-16, במאה ה-17 לכן היה לנו מהפכה מדעית, שהתבטאה אחרי 100 שנה במהפכה תעשייתית, שהתבטאה אחרי 150 שנה בהמצאה אחד מהתוצרים של המהפכה התעשייתית למחשב ששינה את העולם עוד פעם. ולמה במאה ה-16 נפלה הכנסייה הקתולית? בעיקר בגלל שחיתות הכנסייה, אני מניח, אני לא יודע מה הדיציפלינות שאתם באים מהם, אבל בטח שמעתם על זה. הכומר הגרמני חמור הסבר, מרטין לותר, שעשה ביקור ברומא בתחילת המאה ה-16, נפעם כולו מרמת השחיתות שהאפיפיורים הגיעו למאה ה-16, זה כל מה שאלו מאיתנו שמגיעים מפעם לפעם רומא לפני הקורונה, שהיום מגיעים לרומא, הולכים לראות את הקתדרלה של סן פטרוס, הפסלים של מיכלאנג'לו והציורים של רפאל, זה הכל אותה תקופה, האפיפיורים מימנו את זה בסכומי עתק, לא היה להם כסף, יש בשיטה הקתולית בכלל, אם אתה עושה איזה פשע, איזה חטא, אתה מגיע לגיהנום. אבל אם אתה הולך ומתוודא, והולך וידוי לכומר, הכומר יכול לסלוח לך, אומר לך, הוא הרי נציגו של אלוהים עלי אדמות, אומר לך, ישו יסלח לך, רק תתרום קצת לכנסייה, תעשה צדקה, תיתן מתן בסתר, אלוהים יודע מה, ולא תלך לגיהנום. שכללו אפיפיורים, שהיו צריכים הרבה כסף בשביל רפאל ומיכלאנג'לו ואלה, שכללו את השיטה, מכרו כתבי מחילה מראש, זה נקרא אינדולגנציות. אם אתה תיתן כמה מיליונים טובים לכנסייה, שנוכל לממן את הציורים, את הקפלה הסיסטינית, אז אנחנו נתחיל מראש ככה, איזה שני ניופים ואחד חיסול בחשאי, יש לך מחילה. מרטין לותר היה בשוק מהדבר הזה, חזר לכנסייה שלו בוויטנברג, תלה על הגדר את מה שאנחנו קוראים 97 תזות, שהם מחאה נגד שחיתות הכנסייה. מחאה בגרמנית פרוטסט, תמכו בו מי, בעיקר העיקרים בהתחלה,
כי העיקרים נענקו תחת, הם היו וסלים על האדמות שהכנסייה החזיקה את רוב האדמות, ולכן תנועת המחאה הזאת, הפרוטסט, הפכה להיות פרוטסטנטיות, זאת אומרת דת אחרת, שלאט לאט הלכה והתפשטה באירופה, ומוטטה בסוף את הכנסייה הקתולית. זה שש שנים לפני שגלילאו בונה טלסקופ, ומסתכל בטלסקופ הזה, ורואה שבאמת יריחים מקיפים את הפלנטות, והפלנטות באמת מקיפות את השמש, כמו שכתב הכומר הפולני קופרניקוס, זה 50 שנה לפני גלילאו. שש שנים לפניו היה אחד אחר שאמר אותו דבר, קוראים לו ז'ורדנו ברונו, וטען אותן טענות שקופרניקוס צדק, שזה באמת כך. כן, בהקדמה לספר של קופרניקוס כתוב, שזה לא באמת ככה, זה המוציא לאור כתב. לא באמת ככה, אלא זה שיטה מתמטית שעושה את החישובים יותר קלים. אבל ז'ורדנו ברונו אומר, זה באמת ככה, מצא את סופו במדורה. פיאסה, כיכר האש יש, כיכר המדורה יש ברומא עד היום, אתם יכולים ללכות על שמו. שש שנים אחריו שגלילאו, זה כבר הכנסייה נורא נחלשה, כי בינתיים מרטין לותר עושה את שלו, כמו שסיפרת לכם עכשיו, גלילאו מגיע לשפט, עושים את העסקת טיעון, אומרים לו, תקשיב, אתה רוצה למצוא את סופך במדורה? לא. תגיד שזה רק נראה כך, כמו קופרניקוס, כמו בספר של קופרניקוס. אז הוא אמר, אוקיי, מה שאמרתי לפני רגע, שכוכב נוגה נצפה בטלסקופ שלי, שהוא נע ומסתובב סביב השמש, זה רק נראה כך. והאגדה אומרת שהוא ירד מדוכן העדים, הוא אמר, ואף על פיכן לא תנוע, אני לא יודע אם זה נכון או לא, אבל זו האגדה שאנחנו מספרים לתלמידים שלנו. כל זה לא היה אפשר. זה ברכט אמר במחזה על גלילאו. וכל זה לא היה אפשרי לפני ההתמוטטות של הכנסייה הקתולית, לפני הפרוטסטנטיות, ולכן אחרי זה רק מגיע המדע, ולכן אחרי זה רק מגיע המהפכה התעשייתית, וככה אנחנו מגיעים למחשב. עכשיו המחשב הדיגיטלי, אני מדבר על מחשב דיגיטלי, כן, אני נאמר פה קודם שאני ב-67 גמרתי תיכון והלכתי ללמוד בעתודה, זה נכון, ב-70 התגייסתי לצבא, בזמן קצר אחרי שהתגייסתי, היה לי איזה, בדיוק ב-70 הפילו פעם ראשונה מטוסים של חיל האוויר הישראלי באמצעות טילי קרקע אוויר, בזמן קצר אחרי שהתגייסתי, היה לי איזה רעיון שיגרום מזה שהמטוסים לא ייפלו. בשביל, אז הרעיון היה מבוסס על איזשהו סוג של תמרון, אבל הבעיה בתמרון הזה שגם אם את ביצעת אותו, אמנם לא נפלת, המטוסים, הטילים לא ייפלו אותך, וגם לא פגעת במטרה. אז הרעיון היה משולב, בואו נעשה משהו שיעזור לטייס לפגוע במטרה, למרות שהוא משליך את הפצצות בתנאי תמרון שלא מאפשרים פגיעה. ולמדתי מהספרים שבמטוס הפנטום יש קופסה שנקראת מחשב ההפצצה של הפנטום, 1970. הפנטום הגיעו לחיל האוויר יחד איתי. ואז אמרתי, אוקיי, נפתח את הקופסה ונעשה שם שינוי שיעזור לטייס לפגוע למרות התמרון. פותח את הקופסה, לא מחשב ולא ציפורים. זאת אומרת, היה שם משהו שהיום בשפה המקצועית אנחנו קוראים לו מחשב אנלוגי, זאת אומרת, מעגלים אלקטרונים, קבלים, נגדים, סלילים, דברים שאתה לא רואה יותר בעין. לא, זה לא מחשב דיגיטלי, אלא יש מעגלים אלקטרונים שהם מדמים איזו משוואה אחת מסוימת, יודעים לעשות חיבור וכמה משוואה אחת מסוימת פשוטה. זה הכל. לא יכולת לתכנת את זה. לא יכולת לעשות בזה שימושים אחרים, שום דבר. זה לא היה מחשב. למה? כי המחשב הכי קטן שהיה ב-1970 עלי אדמות, היה יותר גדול מהפנטום. זאת אומרת, אתה לא יכול לקחת מטוס קרב ולהכניס לתוכו מחשב, שהמחשב הוא ענק. המחשב הראשון עלי אדמות זה האניאק, קוראים לו, שנבנה בארצות הברית. הוא תפס כמה אולמות שבכל אחד מהם אתה יכול לעשות חתונה מרובת אירוע קורונה, התקהלות קורונה רב משתתפים בכל אחד מהם. אתה יכול לעשות. לא, אפשר להכניס את זה לפעמים. אז כל אומנם המחשב הראשון נבנה ב-46, אבל מה שאנחנו היום קוראים מחשב, המחשב הזה, למשל, שבטעות אנחנו קוראים לו טלפון, סמארטפון, המילה סמארט זה אומר שיש בתוכו איזשהו צ'יפ מחשב, כל דבר שיש לו צ'יפ אנחנו עושים אותו חכם,
המחשב הזה יותר חזק פי מיליון מהמחשב של צה"ל ביום שאני התגייסתי. ההוא תפס אולמות ענקיים, והייתי צריך ללכת למפקד היחידה שייתן לי רשות שבלילה הוא יריץ את התוכנה שלי, וזה פי מיליון יותר חזק. תראו באיזה ממדים, כן, הצ'יפ שלו בפנים הוא כמו בערך מטבע של 10 אגורות. זאת כי המחשבים המקוריים הללו, שבנה, המחשב הראשון עלי אדמות, בנה אותו אדם בשם פון נוימן. פון נוימן, אני לא יודע אם אתם מכירים את שמו או לא, יש שלושה דברים קטנים שהוא עשה בחיים שלו, על כל אחד מהם מגיע לו להיכנס לפנתיאון של גדולי האנושות, תלוי בעמדה שלכם, גם יכול להיות אפילו לשלילה, לא רק לחיוב, אבל, ומשום מה השם שלו הוא לא ידוע כמו כל האחרים. פון נוימן יהודי הונגרי, נולד בבודפסט, בתחילת המאה ה-20, 1900 בערך, פלוס מינוס שנה, והיה מתמטיקאי, אולי גדול המתמטיקאים של המאה ה-20 בכלל, שהיה לו מספיק שכל לברוח בזמן הנכון, לפני שהנאצים אסרו את היציאה מאירופה, כמו הרבה יהודים אחרים. ברח לארצות הברית, שם איינשטיין ברח כבר לפניו, ואיינשטיין הקימו בפרינסטון, באוניברסיטת פרינסטון, המכון ללימודים מתקדמים, ואיינשטיין אסף אנשים כמוהו כאלה, לא סתם איזה פרופסור למשהו, אסף סביבו כאלה שהם יוצאי דופן, כמו פון נוימן, שעשה שלושה דברים בחייו. אחד, הוא בנה את המחשב הראשון, על זה אני תכף לדבר, שאנחנו, עד היום הארכיטקטורה הפנימית של המחשב, אנחנו קוראים לארכיטקטורת פון נוימן. שניים, הוא המציא, הוא היה המתמטיקאי הראשי, ראש קבוצת החישובים של פרויקט מנהטן. פרויקט מנהטן זה הפרויקט שבו האמריקאים פיתחו ובנו את פצצת האטום הראשונה. היום, כשאם אתה לא חתום על האמנה לאי הפצת נשק גרעיני, לא מוכרים לך מחשבים. זה אחד מהכללים של הבינלאומים של ה-NPT. כי יש איזו מחשבה שבלי מחשב אי אפשר לפתח פצצת אטום. שוכחים שפון נוימן את הפצצת אטום הראשונה, כולה עשה עם עט ונייר, כן? בלי שום מחשב, בלי שום כלום. והדבר השלישי שהבן אדם הזה עשה, זה אחרי המלחמה, הוא המציא את תורת המשחקים. עד היום, כל שנה בערך, כמעט כל שנה, לפעמים, לעתים נדירות פעם בשנתיים, מקבל מישהו פרס נובל על שימוש בתורת המשחקים. זאת אומרת, למתמטיקה אין פרס נובל, כמו שאתם יודעים, כי אחד החוקים של נובל, שהוא כתב את התקנון, הוא כתב שמותר להוסיף שטחים לפרסים שהוא הגדיר בהתחלה, מאז נוספו באמת פרסים לשטחים חדשים, אבל אחד הכללים אומר, מתמטיקה אף פעם לא, אני לא יודע אם זה קשור או לא קשור לעובדה שאשתו של נובל עזבה אותו עם איזה פרופסור למתמטיקה, ברחה ממנו, יכול להיות שזה קשור, אבל זה המצב. פון נוימן לא קיבל. גם שלנו, ישראל אומן למשל, שקיבל פרס נובל בכלכלה, הוא קיבל פרס נובל על איזשהו שכלול מתמטי שהוא עשה בתורת המשחקים של פון נוימן במקור, שיש לה שימוש בכלכלה. כן, מקבלים את זה, הוא קיבל פרס נובל בכלכלה, לא במתמטיקה. זה פון נוימן. האיש הזה, בתחילת שנות ה-30, שם לב למאמר של סטודנט למתמטיקה תואר שני, פחות או יותר בגילים שלכם פה, בגיל שלכם הוא היה, בשם אלן טיורינג, אוניברסיטת קיימברידג'. סטודנט למתמטיקה הזה לתואר שני כתב מאמר שהכותרת שלו זה האם מכונות, כן משין, קלקולייט. האם מכונות יכולות לחשב? והרעיון שלו היה די פשוט. איך אנחנו מלמדים ילדים קטנים לחשב? חשב, הכוונה באריתמטיקה בלבד, כן? חיבור, חיסור, כפל, חילוק, זה הכל, לא אינטגרלים וכל מיני כאלה מתמטיקה גבוהה. אנחנו מלמדים ילדים, איך אנחנו מלמדים אותם? יש כללים. אנחנו מלמדים אותם את הכללים. אם ילד יודע לעקוב אחרי הכללים ולחשב, לפעמים צריך נייר בשביל לכתוב את זה, כן, אנחנו מכפילים, מזיזים, אחד שמאלה, כל הדברים האלה, למה המכונה לא יכולה לעשות זה? ואם הוא היה אומר רק את זה, אז הוא היה עוד אחד מיני אלפים שחשבו על הרעיון הזה גם קודם, כמו הגולם מפראג וכל מיני כאלה דברים, זה לא חוכמה גדולה, הוא עשה עוד שני דברים, אחד,
הוא שאל את השאלה, מה צריכים להיות התנאים שמכונה צריכה לקיים, תנאים המינימליים שמכונה צריכה לקיים, בשביל שהיא תהיה מסוגל לעשות חשבון. חיבור חיסור כפל חילוק. למשל, היא צריכה שיהיה לה אינפוט ושיהיה לה אוטפוט. כן? זאת אומרת, זה טריוויאלי. אתה צריך להכניס משהו, לא אומר, אתה צריך להגיד לה מה להכפיל או מה לחסר, והיא צריכה גם להוציא תוצאה. למשל, היא צריכה שיהיה לה זיכרון. למשל, היא צריכה שיהיה לה מצבים שונים. היא יכולה להיות במצב א' או ב' או ג', לא משנה מה המצב. הוא מצא איזה 4-5 תנאים, זה הכל, לא צריך יותר מזה, והוכיח מתמטית שמכונה שמקיימת את התנאים האלה, תוכל לעשות כל פעולת חשבון. אם הוא היה עושה רק את זה, עוד פעם לא היינו שונים עליו, כל נרדה, היום, אלן טיורינג. מה שהוא עשה אחרי זה, הוא אמר רגע, הוא הוכיח משפט מתמטי כללי שאומר שכל פעולה שבן אדם עושה, לאו דווקא מתמטיקה, שיש לה כללים, שבשביל להגיע לתוצאה, אתה יודע ללכת בדרך מסוימת, קוראים לזה בשפה המתמטית אלגוריתם, כן? יש לך איזה מתכון שאומר, קודם תעשה את זה, אחר כך זה, ואם זה, אז תלך לפה, ואם לא זה, אז תעשה ככה. כל פעולה שיש לאלגוריתם, אפשר, המכונה הזאת שמקיימת את התנאים המינימליים שדיברנו עליה קודם, שעד היום דרך אגב המתמטיקאים במחשב קוראים מכונת טיורינג, המכונה הזאת תוכל לעשות כל פעולה שיש לאלגוריתם. היא, בשפה המתמטית, אנחנו קוראים לה מכונת טיורינג אוניברסלית, כי אני יכול לעשות כל דבר. אני לא יודע, אתם פה כמה, אני רואה, 41, אני לא יודע כמה מכם משתמשים במחשב שיש לכם בשביל לחשב. בנו את המכונה הזאת בשביל לעשות אריתמטיקה. מישהו משתמש בזה לאריתמטיקה, בעיתים לדירות. רוב השימושים היום זה משחקים, זה פורנו, זה קומוניקציה, כן, כל האימיילים, דברים מהסוג הזה. לא שאלתם, אני לא יודע אם שאלתם את עצמכם פעם, למה אותו מכונה, אותה מכשיר שבנו אותו, קורא לו מחשב, כאילו נועד לחישוב. אותה מכונה עושה את החישוב גם, יש אם אתם רוצים, אבל כל דבר אחר כמעט, אני רוצה לכתוב משהו בוורד, אני כותב בזה, הכל בערך, כי יש משפט של טיורינג שאומר שהמכונה הזאת שיש לה את ארבעת התנאים המינימליים, output, input, ככה וזה, והיא צריכה יכולה להזיז רק צד אחד ימינה, צד אחד שמאלה, ב-output, ב-input, כל מיני כאלה דברים, מספיק בשביל כל דבר שיש לו כללים. מי ששם לב לזה, למאמר של העלום השם הזה, אלן טיורינג, סטודנט בתואר שני בקמבריג', זה פון נוימן בפרינסטון, הזמין אותו לבוא להיות אורח במכון ללימודים מתקדמים שאיינשטיין הקים שם, והם עשו כמה חודשים דיונים על ה... לא ידעו לבנות. זה דיון בין שני מתמטיקאים. טיורינג גם סטודנט למתמטיקה. אלא מה התנאים, מה ההוכחות, אפשר להוכיח. ואז התקדרו השמיים, טיורינג חזר לאנגליה, והיה ראש קבוצת המפענחים, שניסו והצליחו לשבור את מכונת הצופן הגרמנית, האניגמה, ופון נוימן הלך להיות המתמטיקאי של פרויקט מנהטן, עד סוף המלחמה, נגמרה המלחמה, פון נוימן אמר די, גם טיורינג, דרך אגב, באנגליה, שניהם אמרו, אוקיי, עכשיו אנחנו מפשילים שרבולים, בונים מכונה כזו. אז במרוץ הזה, אנגליה לעומת אמריקה, זה כמעט תמיד קורה עכשיו פה כבר נדבר טכנולוגיה, ולעשות זה, ושזה יאמין, והראשון שהצליח זה פון נוימן, זה האניה כזה, מחשב שידע לעשות מספר דמיוני של הכפלות של מספרים בשנייה, ידע להכפיל 16,000 מספרים בשנייה. עכשיו, כל אחד מכם פה, אני לא מכיר אתכם, אבל אני יודע שאין פה אחד שיודע להכפיל יותר מ10 בשנייה. זאת אומרת, בדרך כלל אחד או שניים, תראו לי להכפיל מספר אחד בשני, או פעמיים את הדבר הזה, או 3 פעמים, יש גאונים, יודעים 5. 10 זה כבר לא ביכולת האנושית, זה עשה 16,000, זה יפה מאוד. זה, המחשב הזה, יודע לעשות 10 מיליארד פעולות כאלה בשנייה. 10 מיליארד. תחשבו רגע לאן הגענו בשביל לעשות את זה, צריך להתעסק עם מספרים. מספרים אפשר לייצג אותם עם הספרות 0 ו-1, מה שאומרים, הצגה בינארית. אתה לא צריך לכתוב את המספר 5 או 7. כן? אתה יכול במקום אחד לכתוב 5 פעמים 1. במקום 5, אתה יכול לכתוב 5 פעמים 1. 1, 1, 1, 1, 5. יש הצגה בינארית, היא קצת יותר מורכבת, לא להרצאה מהסוג הזה.
עם 0 ו-1 אני יכול לכתוב כל מספר. אז לזה אנחנו קוראים ביטי. זאת אומרת, יש לך תא, בתוך התא יכול להיות 0 או 1, זה ביט 1, המחשב הוא דיגיטלי, לכן, כי הכל הוא או 0 או 1, one digit, ולפי מה שטיורינג הוכיח ואיפה נוימן בנה, אפשר אם יש לך מילה מספיק ארוכה, לבצע עם זה כל חישוב. טוב. הבעיה העיקרית של פון נוימן עם המחשב הזה, האניאק שהוא בנה, אז שהוא אף פעם לא עבד יותר מאיזה 10 שניות. למה? הוא היה בנוי מ-16, את הביטים. איך אתה מייצג ביט? אחד זה אם יש עובר זרם באיזשהו מקום, ואפס אם לא עובר זרם באיזשהו מקום. אז אתה מייצג את זה עם מה שאנחנו קוראים מתד, משהו שאם עובר בו זרם זה אחד, לא עובר זה אפס, הוא ייצג את זה עם דבר שנקרא שופרת ריק אלקטרונית. אתם רובכם צעירים מדי בשביל לזכור את הטכנולוגיה הזאת. אני עוד בתור ילד, כל מכשירי הרדיו, המכשירים האלקטרונים היו בנויים לא מטרנזיסטורים, אלא משופרת ריק אלקטרונית. אתה מדליק את הרדיו, מחכה איזה דקה או שניים עד שהשופרות יתחממו, כל גודל של שופרת זה דבר כזה, ואז זה מתחיל הרדיו לדבר פתאום. עד איזה דקה או שניים הוא לא דיבר בהתחלה. השופרות האלה עברו מן העולם ב-1960, החליפה אותם המצאה, פיתוח גם בפרינסטון דרך אגב, באותו מקום, של אנשים שקיבלו פרס נובל, של הטרנזיסטור. שזה דבר נורא דומה, רק עושים אותו מחומרים אחרים, אבל העיקרון הוא שיש אינפוט, יש אאוטפוט, ויש לך איזה חוט שלישי שדרכו קובעים אם יעבור זרם בטרנזיסטור או לא יעבור זרם בטרנזיסטור. עובר אחד, לא עובר אפס. אז כל ביט מיוצג על ידי טרנזיסטור. אם אתה רוצה להגדיל את כושר החישוב של המחשב שלך, אתה צריך לשים יותר טרנזיסטורים. כשאני הייתי ילד, והייתי חובב רדיו ובניתי בעצמי כאלה מכשירים, גודל של טרנזיסטור היה כמו פרק של אצבע, שיצאו ממנו 3 חוטים. פרק של אצבע. היום גודל של טרנזיסטור זה 50 אטומים. תחשבו רגע על הדבר הזה. פה יש, בצ'יפ הזה, אייפון 12, 10 מיליארד טרנזיסטורים על הצ'יפ. הצ'יפ גודלו כמו מטבע של 10 אגורות, 10 מיליארד טרנזיסטורים. תחשבו רגע על מה אנחנו מדברים, כן? וזאת למה? בגלל דבר שאנחנו קוראים לו חוק מור. פעם ראשונה שבנו צ'יפ של מחשב מטרנזיסטורים זה 1960. הצ'יפ היה בגודל כזה, והיה עליו איזה 20 טרנזיסטורים, כן? כי כל אחד היה הבא הזה. היום הוא כזה, ויש עליו 10 מיליארד טרנזיסטורים. ב-65, 5 שנים אחרי שזה התחיל, בן אדם בשם גורדון מור, עשה משהו שאני אומר לסטודנטים שלי, אסור לעשות, אבל אתם רואים, הוא עשה וזה הצליח לו. גורדון מור אמר, אני מסתכל 5 שנים אחורה, אני רואה, שבחמש שנים האלה, כל שנה וחצי, עברו בסך הכל 3 פעמים, שנה וחצי בחמש שנים, כן? כל שנה וחצי, הממדים של הטרנזיסטור קטנו בערך פי 2, או יותר מדויק להגיד, פי 2 יותר טרנזיסטורים שמו על אותו יחידת שטח של הצ'יפ. כל שנה וחצי, המספר הטרנזיסטורים יחידת שטח גדל פי 2, כי הם נהיו יותר קטנים. אז אני אומר לכם, יש חוק, קוראים לו חוק מור בשפה הטכנולוגית, שכל שנה וחצי יש פי 2 יותר טרנזיסטורים על הצ'יפ ממה שהיה לפני שנה וחצי, זאת אומרת, כל שנה וחצי מכפילים את כוח המחשוב. אתה עובר דור, הכפלה זה בדרך כלל אנחנו קוראים לזה דור אחר, אתה עובר דור בצ'יפים של מחשב כל שנה וחצי. ולכן אתם כל שנה וחצי בערך, בלי שאתם אפילו שאין לב, אתם מחליפים טלפון, מחליפים מחשב, מחליפים זה, אתם יכולים להגיד, אני אין לי צרכים, אני כבר לא כמו הצעירים, עושה דברים חדשים, אני לא עושה את זה, מבטר. אבל אם אתם רוצים להישאר בחזית, אתם כל שנה וחצי צריכים להחליט. בחיים של בן אדם, דור זה 30 שנה. כן? בטכנולוגיה, בדרך כלל, רוב הטכנולוגיה שהן חשובות לנו, דור זה 10-15 שנה. זאת אומרת, אם עכשיו, מחר בבוקר, יבוא מישהו, ימציא איזה רעיון חדש, לא יודע מה, בהנאה של מכוניות, כן? ייקח 10-15 שנים עד שיפתחו את זה, ינסו את זה, יבדקו את זה, יבנו את הבתי חרושת שמייצרים את זה, ושזה יהיו מכוניות מדור חדש. במחשב, כל שנה וחצי זה ככה. עכשיו, שמור כתב את האובזרבציה הזאת ב-1965,
יחסו אליו כאילו הוא הוזה, אבל הוא סיכם את המאמר הזה שהוא כתב במסקנה שהעתיד הטכנולוגי הוא צפון במה, הוא תלוי ביכולת שלנו להקטין את הטרנזיסטורים, ויחד עם איזה חבר שלו שהשתכנע מהמאמר, הם לקחו הלוואה מהסבתא של החבר, ובנו חברה קטנה, שזה הייעוד שלה עלי אדמות. היא מתעסקת בטכנולוגיה של ייצור טרנזיסטורים, במטרה להקטין אותם, כך שכל שנה וחצי יצא פי שניים יותר טרנזיסטורים, קוראים לחברה הזאת אינטל, ולכן אי אפשר להגיד שהוא דיבר שטויות. למרות שלעשות אקסטרפולציה משלושה מחזורים אחורה, לעשות זה ל-60 שנה קדימה, זה משהו שבדרך כלל לא. היו אנשים, הכי בולט שבהם זה טופלר, אלווין טופלר, שב-1970, כן, כל הזה שלי מסוים, מתעסקים סביב 1970, ב-1970 טופלר כתב ספר שנקרא אלם העתיד, שאנשים כמוני קראו אותו, סטודנט למתמטיקה פיזיקה באוניברסיטת תל אביב. ובו טופלר אמר כך, בואו נחשוב רגע 30 שנה קדימה, 50 שנה קדימה. 1970 יחסית להיום זה מה? זה 50 שנה. בואו נחשוב 50 שנה קדימה. אם מור צודק, אז אני יכול להגיד לכם מה יהיה הגודל של מחשבים בעוד 50 שנה, או מה יהיה הכוח שלהם. כן? אני יכול להגיד לכם שבעוד 50 שנה מה שקרה בפועל, היה אפשר יהיה לשים על צ'יפ כזה 10 מיליארד טרנזיסטורים, ואז כוח המחשוב הוא יהיה כזה, ואז אפשר יהיה להכניס את זה לא רק באולמות כאלה גדולים, אפשר יהיה לשים את זה בכיס, אפשר להכניס את זה לגוף האדם, אפשר להכניס את זה בתוך מטוס קרב. אמרתי לכם, מחשב לא נכנס בפנטום כשאני ב-70 הגעתי לחיל האוויר. כל זה, בוא ניקח שטח בחיים, אומר, הספר הראשון נקרא אלם העתיד, נכתב ב-1970, מאז הוא כל 5 שנים הוציא, הוא נפטר לפני איזה 3-4 שנים, כל 5 שנים הוציא איזה ספר שאומר, בוא ניקח שטח בחיים שלנו, תקשורת, עסקים, פוליטיקה, תגידו מה, בוא ננסה לתאר, אם יום אחד, בעוד 50 שנה, מור צדק, איך השטח הזה ייראה? למשל, יש לו ספר, וכותר, וכל 5 שנים הוציא ספר. למשל, בשנת 1990, 90 זה אומר מה? לפני 30 שנה, 31 שנה. לפני 30 שנה הוא הוציא ספר שנקרא Power Shift באנגלית, כל הספרים שלו תורגמו לעברית. בעברית זה נקרא מהפך העוצמה, שבו אומר, בוא נתאר לעצמנו מה יקרה לפוליטיקה ולעסקים אם המחשבים האלה יהיו כמו שמור אומר. אז כך, אז הוא אומר, קודם כל, יש, בוא נתחיל מפה, תשאלו רגע, מה שייך פוליטיקה למחשבים? פוליטיקה, מה זה פוליטיקה? כנסת, ממשלה, מפלגות, במדינות דמוקרטיות, במדינות לא דמוקרטיות, שיטות אחרות, מה זה שייך למחשבים? אומר ככה, טופלר. אני מצטט מהספר של 1990, מהפך העוצמה. למה יש בכלל מפלגות בפוליטיקה? מפלגות יש בפוליטיקה, כי בן אדם אחד לא יכול להניע את ההמונים לבד. מה, הוא ילך וידבר עם מיליוני אנשים? הוא לא יכול. הוא צריך שיהיה מתחתיו איזה 1,000 שהוא מדבר איתם, שכל אחד מהם מדבר עם עוד איזה 1,000 אחרים, שידבר עם 1,000 אחרים, גם בשביל לשכנע אותם לבחור בו אם זה במדינה דמוקרטית, וגם בשביל עם ההמונים האלה, אתה בסוף עולה לשלטון. אתה צריך להניע את ההמונים, אז עושים מפלגה, יש בה איזה סוג של היררכיה כזו. אבל אם יום אחד, כותב טופלר ב-1990, אפשר יהיה בלחיצת טוויט אחת, המילה טוויט לא מופיע, עצמו בספר זה אני אומר לכם, בטוויט אחד, להגיע ל-80 או ל-100 מיליון איש, מי צריך מפלגה? יוכל בן אדם להניע את ההמונים בלי המפלגה, לא, הוא לא יתחשב במפלגה יותר. פוליטיקה תקבל צורה אחרת, בגלל שהתקשורת תהיה ממוחשבת, תקשורת ממוחשבת בגלל שהמחשבים האלה ייכנסו בכל מקום, אנחנו נהיה מחוברים כולנו באינטרנט, אני רוצה להגיד לכם שהשוק השני בחיים שלי שקיבלתי, היה ב-1992, התמניתי להיות ראש מו"פ של צה"ל, ב-92,
וכך הגיע לאינטרנט. אינטרנט ב-92-3 התפרץ לכל העולם. ופתאום אני זכרתי שקראתי פעם מישהו מהסופרי המדע בדיוני, זה היה ב-70, קראתי פעם מישהו אמר, יהיה כזה דבר. והלכתי לקרוא, קראתי עוד פעם את אלה מעתיד. במאמר מוסגר, אני אגיד שאני לא אשכח אחר כך, הלכתי יחד עם זה ישר, אני ראש מו"פ, אחראי על הטכנולוגיה העתידית. הלכתי לרמטכ"ל ואמרתי לו, בעתיד מלחמות יהיו בין מחשבים. המילה סייבר לא הייתה בלקסיקון, כן, אבל אם הייתי משתמש בשפה של היום, הייתי אומר מלחמות סייבר. בין מחשבים, והוא נתן לי כסף ותקנים, והקמתי את יחידת הסייבר ההתקפי הראשונה בצה"ל, ב-93. זה 93, כן? זה מהאינטרנט שהסביר לי שמה שטופלר אמר זה לא סיינס פיקשן, כי אתה קורא את זה מראש, אתה לא יודע אם זה יהיה באמת או לא יהיה, כן? בדבר הזה. עכשיו אני חוזר אתכם רגע לזה, באותו ספר מהפך העוצמה, הוא כותב, אותו דבר בביזנס. ביזנס, כמו שאתם יודעים, בשביל להצליח בביזנס אתה צריך שני אלמנטים. אתה צריך שיהיה לך מה למכור, אתה צריך איזה תוצר, מוצר, משהו שיש לו, שאנשים רוצים אותו, צריכים אותו, ואתה צריך שיווק, כן? מה בדיוק הפרופורציה בין המוצר, מהתכונות של המוצר והשיווק? שאלה לא פשוטה, כן? אם יום אחד אני אוכל עוד פעם בלחיצת טוויט אחד בזה וככה, אני אוכל להפוך את השיווק יכול להיות שהוא בכלל ימכור דברים שלא קיימים בכלל, הוא יכול, או כמעט לא קיימים, כן? אני עם שיווק טוב, יגיע להמונים, יגיע למיליונים, ברגע שקונים 100 מיליון איש את המוצר כי הם שמעו עליו, אז הדוגמה הכי טובה שאני אתן לזה היום, אני אומר כמו הגברת קרדשיה. אף אחד לא יודע מה היא עושה ולמה היא מפורסמת, אבל היא מפורסמת כי היא מפורסמת. כן? אין אחד שלא שמע עליה. מה המוצר שהיא מוכרת? אלוהים יודע. אבל אין אחד שלא שמע עליה. אז טופלר כותב על זה לפני שזה קרה. והוא אומר, ולכן עולם העסקים ילך ויהיה עם אותם אנשי עסקים שיבינו שהשיווק וניצול התקשורת ההמוני, וכל הדברים האלה, זה, הם יצליחו יותר מאחרים, ואם אתם שואלים אותי היום, זה, אם הייתי נותן לכם עכשיו את הרצאה בשקף, הייתי מלא לכם את הציטוט ממהפך העוצמה, פאוור שיפט, 1990, אם אתם שואלים אותי היום, כבר היום אני מגלה אנשי עסקים שהבינו, שהם לא צריכים בכלל להתעסק במוצר, רק בשיווק, ושהם כבר הבינו, שהם, ב-90 הזה עוד לא היה כל הדברים האלה שזה, אבל הם מנסים את התקשורת הרגילה שהייתה, רדיו, טלוויזיה, דברים כאלה. אתם שואלים אותי, אלה, כבר היום אני אומר לכם, יום אחד יהיו נשיא ארצות הברית, להתחבר הכל. העסקים, הפוליטיקה והתקשורת התחברו, וזה, כמו למשל, הוא נותן שני שמות, אחד זה בן אדם בשם בלי איקוקה שהלך לעולמו, והשני זה דונלד טראמפ. הוא כותב את זה על דונלד טראמפ, ב-1990, 26 שנה לפני שטראמפ נבחר לנשיא, 26 שנה קודם. עכשיו אתם יודעים שבני אדם יוצא להם לפעמים, אומרים משהו וזה יצא במקרה. הדבר המעניין הוא שאתה מסתכל על התהליך, זאת אומרת, מה טראמפ עשה? הוא נבחר למרות הרצון של המפלגה, הוא הגיע ישירות לבוחרים, הוא הפעיל אותם באופן ישיר, תראו מה קורה היום עם העלייה לקפיטול. כל התופעות מתוארות נכון, זאת אומרת, זה לא רק השם של הבן אדם, זה לעניין הזה. עכשיו, גם המלחמה תשתנה. אנחנו, כשאנחנו אומרים מהפכה תעשייתית, מה אנחנו מתכוונים? למה אנחנו קוראים לזה מהפכה? למה זה לא... המציאו את התעשייה, כן? מקנו את התעשייה, היינו צריכים להגיד, כי תעשייה, במובן כזה אחר הייתה קודם. כי עד היום, עד העניין של הסייבר, עד העניין של המחשב, היו לנו שני אירועים גדולים, שהייתי אומר ככה, בהיסטוריה האנושית, שהם, אנחנו קוראים להם מהפכות, זה מהפכת החקלאות והמהפכת התעשייתית. הם שניהם נוגעים לא לשטח אחד בחיים, אלא הם נוגעים לכל שטחי החיים. זאת אומרת, שאתה אומר חקלאות, זה לא רק ממה מתפרנסים, כי חקלאות, כן, מקור עיקרי לפרנסה. זה קובע לא רק את הכלכלה, זה קובע לא רק את מי עשיר ומי לא עשיר, עשיר בעין. כן? בעידן החקלאים, מי עשיר? אלה שיש להם אדמות, אלה שיש, מחזיקים במקורות לחקלאות, מים וכל הדברים האלה, על מה נלחמה? גם זה קובע את זה.
נלחמים על אדמה, על מקורות מים, על, תזכרו רגע את מלחמות ישראל לפני, עד לפני 50 שנה או משהו כזה, כן, עד יום כיפור. נלחמים, זה הכל חלק מהחקלאות. המציאו את החקלאות, שהמציאו אותה דרך אגב פה, שאני אומר פה, אני מתכוון בשר הפורה, זאת אומרת, בקצה אחד זה השטח שאנחנו יושבים בו, והולך צפון סוריה ויורד שם בעיראק, לפרט ולחיתקן, והמציאו אותה פה, באזור הזה, כי פה היו הבעלי חיים שאפשר היה לביית, לא כי פה יש אנשים יותר חכמים או משהו, זה אותו הומו סאפיאנס בכל מקום, כן, אבל הבעלי, אתה החקלאות, אתה צריך לביית בעלי חיים, והכלי מתאים לשתול את הזרעים והצמחים. היו פה, אז המציאו פה את החקלאות, אז לא, אין צורך יותר לנדוד, אין צורך יותר, בני אדם אז חיו כמו חיות. להקות קטנות הלכו ממקום למקום, נוודים וציידים, כמו בעלי חיים. למקום שיש אוכל. נגמר פה אוכל, כי הקיץ, חורף, עניינים, זה, אז הולכים לשם. נגמר שם, הולכים לשם. התחיל התיישבות קבע. אין בעולם התיישבות קבע יותר עתיקה מאיזה 12,000 שנה. זאת אומרת, הראשונים, התיישבויות קבע הראשונות הם 12,000 שנה, כפרים גדלו לערים, מערים. מערים, מי הבעיה, מי ישלוט בכל הבלגן הזה. כשאתה משפחה גרעינית כזאת, הולכים 20-30 אנשים, אז יש זכר אלפא שהוא מנהל את המשפחה, הוא הכי חזק, הוא צד את האוכל, נודד ממקום למקום בסדר. עכשיו יש לך פתאום 2,000 איש בכפר, אחד צריך לחפור את התעלות מהנהר לשדות, אחד צריך לחרוש, אחד... מי המנהל? מה, נלך מכות, כמו אצל החיות, אצל הולכים, התגוששות, בוחרים בסוף את האזרח, את המנהיג של הקבוצה. מי המנהל? צריך להמציא שיטות משטר כאלה, כן, אתה מלך, אתה נסיך, אתה רגנוקס, לפי מה נקבע את זה? לפי הכי חזק? מה, נלך מכות, 2,000 איש ילכו מכות אחד עם השני ונראה מי הכי חזק? אז המציאו פטנטים אחרים, כמו למשל, אני לא סתם, אתם צריכים לשמוע בקולי, כי לי יש קשר לאל המים. אם אתם לא תשמעו בקולי, אני אגיד לו מילה, לא יהיה לכם יותר מים, החקלאות שלכם תגווע. או כל מיני כאלה דברים, מציאו את הדת. לא היו דתות עד לפני 12-13,000 שנה. כל הדברים שאנחנו רגילים אליהם בזה, הם כולם המצאה של המהפכה הזאת, שאנחנו קוראים למהפכה החקלאות. במאה ה-18 קרה אותו דבר עם התעשייה. כן? אז למשל, עד אז מי היו עשירים? בעלי אדמות. בעלי אדמות זה אומר בדרך כלל אצולה, מלכים, כאלה, הם החזיקו גם את האדמות. או הכנסייה שדיברנו עליה שמרטין לותר לא בכוונה מוטט אותה. כן, לא זה מה שהוא רצה, זה מה שיצא. תעשייה מבוססת על יזמות, על שימוש במדע, על למידה, על כל מיני דברים כאלה. פתאום התחיל מעמד מתעשרים חדש. המלכים מבקשים הלוואות, המלכים, הרוזנים, האצילים, כל אלה, מבקשים הלוואות מהתעשיינים העשירים שבנו איזה מכונת קיטור לטוות את הצמר באופן יותר יעיל, ופתאום הם יהיו עשירים גדולים. ואז המעמד המתעשרים החדש אומר, רגע, למה אתם תגידו לי מה לעשות ולא אני אגיד לכם מה לעשות? שזה די טבעי, כן? ופתאום מתפתחות כל השיטות הדמוקרטיות, ליברליות, מהפכה צרפתית, כל הדברים האלה, זה לא סתם קורה. כן, היא קוראת בסוף המאה ה-18, בדיוק על הרקע הזה, בשפה של מדעי החברה, אנחנו רואים, המעמד הבורגנות עלה. מה הוא עלה? הוא עלה למה? כי נהיו הרבה בורגנים? לא. הוא עלה בגלל הדברים שאני מתאר עכשיו. כן, מעמד הבורגנות עלה. הוא מתחזק, אז הוא תובע את הזכויות שלו. אז צריך, אז כבר העניין עם הצילים לא טוב. נחתוך להם את הראש, נקצר להם את הראש, גיליוטינה, עניינים, וכל השיטה משתנה. אז היו לנו שתי מהפכות כאלה, אחת החקלאית, השנייה התעשייתית, ששינו את כל החיים שלנו. גם את הכלכלה, גם את צורת המלחמה. עם מה נלחמים בעידן החקלאי? עם כלי נשק חקלאים. אתם תסתכלו רגע על חרב ועל מגל. זה הכל, מה ההבדל בין מגל לחרב? אחד מעוגל, אחד יותר ישר, הכל זה דו שימושי הדברים. אתה מגיע לעידן התעשייתי, מלחמות מוכרעות על ידי זה, שמי יש לו יותר טנקים, יותר מטוסים, יותר תותחים, יותר כלים שהם תוצאה של קווי ייצור המונים, זה מה שאנחנו קוראים תעשייה.
אם גרמניה לא הייתה עושה את הטעות ותוקפת את רוסיה במבצע ברברוסה, את ברית המועצות במבצע ברברוסה במלחמת העולם השנייה, אני לא יודע מי היה מנצח בעיקר, כי מה שזה גרם, זה גרם לרוסים להתחיל לייצר צבא, טנקים, מטוסים, מה שאתם רוצים, יחד עם מה שעושה ארצות הברית מהצד ההוא של האוקיינוס, ביחד הם הכריעו את גרמניה, והשר הכי חשוב בגרמניה בשנים האחרונות של המלחמה, היה שר התיעוש והחימוש. כן? כי זה מלחמה, מי מייצר יותר זה? מלחמת העולם השנייה מתחילה, לאמריקה יש 6 טנקים. זהו. כמה טנקים ייצרה אמריקה, ארצות הברית, במהלך המלחמה? 100,000. ב5.5 שנים של המלחמה ייצרה 100,000. כמה מטוסי קרב ייצרה ארצות הברית במהלך המלחמה? 300,000. כמה גרמניה ייצרה? גם 300,000. כמה רוסיה ייצרה? גם 300,000. אתה אוסף את הכל, בערך האויבים של גרמניה ייצרו 1,000,000. מטוסי קרב בשש שנים. מה שניצח בסוף זה המספרים האלה. וגם כושר הנאום של צ'רצ'יל והעמידה, אני לא מזלזל בדברים האלה. כן, אבל בסופו של דבר, המלחמה הוכרעה תעשייתית. עכשיו אני חוזר לסיפור שלי, אני אומר, אני ראש מוק כזה ב-92 נהיה ראש מוק, נזכר בטופלר, קורא את זה עוד פעם בזה, ואז אני אומר, רגע, בעצם גם המהפכה הזאת של המחשב, היא תשנה לא רק את התחום של איך עושים חישובים או דברים כאלה, היא תשנה את כל החיים שלנו, היא תשנה את הכלכלה, היא תשנה הכל. זאת אומרת, קחו רגע כלכלה, היום אני אשאל אתכם, מי השירים הכי גדולים בעולם? אז יש עוד כמה תעשיינים שם ברשימה, אבל יש שם שמות כמו ביל גייטס ומרק צוקרברג, וכל ילד קטן מכיר את שמות, מה הם בדיוק, מה הם? חקלאים הם לא, תעשיינים הם גם לא, אין להם קווי ייצור למשהו. הם מוכרים לנו רישיון להשתמש בצורות של עיבוד מידע שהם יזמו, פיתחו. זה מה שהם עושים. הם מוכרים מידע. עכשיו, מידע, אומר הכלכלן רומר, אני מצטט אותו במשהו שאני כותב בתוך הצבא בשנת 92, לא עכשיו. פול רומר, מידע זה שינוי דרסטי, אם המסחר בין בני אדם, הסחורה עוברת מאחד לשני, הוא כבר לא אוכל, כמו שהיה קודם, בעידן החקלאי, והוא לא מוצר תעשייתי, כמו שהיה ב-200 שנה האחרונות, אלא הוא מידע, כל המשוואות לא מתאימות, זה משהו אחר. וכשאני מוכר לכם סחורה, כמו אוכל או זה, אז אני מכרתי לכם אותה, אין לי אותה יותר. ואני לא יכול לעשות בשימושי אצלכם. כשאני מוכר לכם מידע, הוא בלתי נדלה. אני יכול למכור לך ולך ולך, ולכל אחד מכם את המידע הזה, עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, והוא בלתי נדלה, וגם להשתמש בו בעצמי. לא קורה כלום. תחשבו רגע על מייקרוסופט ופייסבוק וגוגל ואינטל וגוד נוזמה, כל האלה. לא קורה כלום. הכל ישתנה, התרבות משתנה. ולכן, טופלר צודק, הפוליטיקה משתנה, והעסקים משתנים, הכל משתנה. מדובר לא רק, כן, זה המהפכה השלישית, המחשב זה לא סתם עוד תוצר אחד, הוא התחיל כתוצר של המהפכה התעשייתית, אבל הוא אחד מהתוצרים האלה שהשתלטו על כל דרכי החיים, כל דרכי המחשבה שלנו. עלייה וקוץ בה. כמה זמן יש לי, אבנר? 15 דקות. עלייה וקוץ בה. ככל שזה מתקדם יותר, התלות שלנו כחברה, אנחנו מפתחים את הטכנולוגיות מחשבים הזאת בשביל לייעל את את החיים שלנו, את העבודה שלנו, את ההכנסה שלנו, להגדיל את רמת החיים, 1,001 דברים, את הבריאות שלנו. התלות שלנו במחשבים הולכת וגדלה. בלי מסים, אנחנו יוצרים יותר הזדמנויות לכל מיני bad guys, רעים, להשתמש בתלות הזאת, לא לטובת החברה שזה, למען זה פיתחנו את הטכנולוגיות האלה, אלא לטובתה. כן? רעים זה אומר, החל מסתם פושעים שרוצים כסף קל בלי לעבוד, דרך ארגונים אידיאולוגיים עם אידיאולוגיה שונה משלנו, ארגוני טרור, מדינות עוינות, כל הספקטרום.
אני עכשיו נעשה תלוי, אתם ואני עכשיו מדברים בזום, מישהו רוצה, אם לוקח את זה כמטרה עליו, הוא יכול עכשיו לשתק את הזום במדינה הזאת. אם הוא יעשה התקפת, מה שאנחנו קוראים סייבר היום, התקפת סייבר. נוצרה פתאום נקודת תורפה המונית, לא רק אמצעי להפיץ המונית כל מיני דברים, גם נקודת תורפה המונית. ולכן, ב-2010, הטיל עליי ראש הממשלה נוכחי עדיין, את ה... לעמוד בראש מה שקרה מיזם הסייבר הלאומי, שזאת הייתה מטרתו. מטרתו הייתה לעשות, להוציא את הסייבר מהארון. זאת אומרת, שאני מדבר איתכם ב-2010, 2010, עד אז, הסייבר, כל פעילות הסייבר של, בכל העולם, הייתה כמעט כולה, 99.9% פעילות של גורמי מודיעין וביטחון. סודית, רק אלה ששירתו בעבר ביחידות מודיעין וביטחון ידעו בכלל מה זה. כל החיים לא היה להם מושג מה זה. בצהל, אמרתי לכם, כבר הקמתי יחידה כזו 93. כן? אבל עד 2010 זה שושו, זה הכל אסור לספר. כי מזה המודיעין התפרנס. עכשיו, ב-2010, התזה הייתה מאוד פשוטה, היא אומרת, תקשיבו, המחשבים האלה, חוק מור עובד כל הזמן. נהיו עוד יותר קטנים, עוד יותר זולים, קטן הולך גם עם זול בזה. עוד יותר נפוצים, התלות עוד יותר... כל אזרח עוד מעט יהיה פגיע להתערבות סייברית, זאת אומרת, התערבות זונית בתוך המחשבים שלו. אז צריך להפוך את זה לנושא לגיטימי. עכשיו, זה מצחיק מה שאני אומר לכם, אנשים לא מאמינים לי, אבל תבדקו, זה נכון. אני הגשתי את הדוח לממשלה ב-2011, הוא אומץ דרך אגב והפך לתוכנית מחייבת, כלשונו. ב-2011 לא הייתה אף אוניברסיטה אחת בעולם, שיכולת ללכת ללמוד סייבר, או בשם אחר. יקראו לזה, השם לא אכפת, לפעמים יקראו למשהו בשם אחר. יכולת ללמוד מדעי המחשב, יכולת ללמוד הנדסת מחשבים, יכולת ללמוד, אני אישית למדתי מתמטיקה פיזיקה. אבל הבטחת סייבר, מה שאנחנו קוראים, זאת אומרת, איך מגינים על כל דברים, אחד אין בעולם, כלום. בכל העולם כולו היה מרכז מחקר אחד, פרופסור אחד בלבד, הלכתי לדבר איתו כשעשיתי את העבודה, באוקספורד, בריטניה, UK, שהיה ראש מרכז הסייבר של אוקספורד UK. הלכתי לדבר איתו, אמרתי לו, תגיד, אנגליה זה מולדת הסייבר בעצם, הרי השורשים זה במחשב, טיורינג, הצפנות, זה הכל שמה. איך זה יש? רק פרופסור אחד בכל אנגליה, ורק באוניברסיטה אחת. הוא אומר לי, תקשיב, כל פעם שאני רוצה לפרסם מאמר, מתייצבים אצלי כוחות המודיעין, זה באנגליה זה מה שיצרנו 8200, שם קוראים לזה GCHQ. מתייצבים אצלי הנציגים של ה-GCHQ, ואומרים לי, תחשוב פעמיים לפני שאתה מפרסם, והאויב קורא. זה לא רק עמיתיך קוראים, זה אתה רוצה שהם ידעו בדיוק איך מגינים, ואתה השתגעת, תגיד, אתה, זה נשק. בקיצור, כל הדבר הזה היה שמור בסוד. עכשיו, אנחנו, ישראל לא המציאה את הסייבר, ב-2010 כבר היה לנו 30 שנות ניסיון בדברים האלה, לא רק לנו, גם לבריטים, לאמריקאים, לרוסים, לסינים. אבל מה שכן המצאנו זה להוציא אותו מהארון. זאת אומרת, לקחנו אותו, אמרנו, די, זה כבר לא ביטחון, גם ביטחון, אבל לא רק ביטחון. אנחנו הופכים אותו לנושא, לתעשייה, ללימוד באוניברסיטאות, תיכון, כן? היום אתה, תלמיד תיכון היום, אם הוא רוצה מקצוע בחירה לבגרות, יכול לבחור סייבר. בכל שטחי החיים, סטארט-אפים. למה? הרעיון היה נורא פשוט, הוא קשור למשפטים הראשונים שאמרתי לכם בהתחלה, לחוק מור. הוא אומר ככה, בטכנולוגיה רגילה, נגיד שעכשיו אני ראש הממשלה, הרי הוא קרא לי מה הוא אמר, כמו ראשי הממשלה, מה הם אומרים? תיקח צוות של מומחים, תסתכלו על האיומים, תעשו חיזול מה צפוי לנו ב-5-10 שנים הקרובות, ותגישו, תבדקו מה יכול לענות לאיומים האלה, ותבחרו את הכי טוב, ותגישו המלצות לממשלה, ואנחנו תוכנית 5 שנתי. זה ככה ראשי הממשלה חושבים. ואני אמרתי לו, תקשיב, עוד אתה ואני מדברים, יושב עכשיו מישהו וממציא איזה רעיון שלא חשבנו עליו. עכשיו, זה קורה בכל דבר. זה יקרה גם בהנאה במכוניות. זה יקרה גם באופניים יותר טובים. זה יקרה בכל דבר. האנשים ממציאים כל הזמן רעיונות, זה בלתי ניתן לחיזוי. אבל
בניגוד למישהו שבא עם איזה קונץ פטנט באוטו, לא יקח לו 10 שנים עד שיפתחו את זה, יבדקו את זה, ינסו את זה, יבנו את בית החרושת עם קווי ייצור, ואנחנו נתחיל עם התוכנית 5-שנתית שלנו, ולאט לאט ב10 שנים האלה אנחנו נשנה אותה. זה לא יהיה זה. זה בעוד שנה יהיה לנו במחשבים בכלל, עד שנגמור את העבודה, והממשלה תאשר, נעשה את הדיונים, וזה יהיה אופסוליט כבר, עבר דור. כל בסייבר, דור זה בין שנה לשנה וחצי. אי אפשר בכלל. אז הוא אומר, אז מה נעשה? נחכה שעכשיו שתקפו אותנו וזה. הראה לי מכתב שכתבתי ב-99, שיום אחד כולם יבינו מה זה סייבר, היתרון העצום שיש למדינת ישראל ב-99 יהפוך לחיסרון. למה? כי אנחנו הרבה יותר פגיעים מאחרים. אני מתכוון יחסית פה במזרח התיכון. כי אצלנו כל דבר מפוקח מחשבים. ועכשיו אפשר להיכנס למחשב, לא בשביל לגנוב לו מידע, אפשר להיכנס למחשב בשביל לפגוע במערכות שעליהן המחשב מפקח. ככה הרסו את הצנטריפוגות באיראן, ב-2010. אנחנו הרבה יותר פגיעים. אתה לא יכול להחזיר עכשיו במתקפת סייבר נגד החול בסוריה. מערך החשמל בסוריה עד היום רובו מנועל ידנית. יושבים בני אדם מול שעונים, זה מגיע לאדום, אז הם פותחים איזה שיבר או סוגרים איזה שיבר. כן? מה תעשה עם סייבר? אצלנו יושבים גם בני אדם, אבל מול מסכים, ורק בודקים שהמחשב לא יתקלקל. הם גיבוי, הבני אדם. והמחשב הוא זה שפותח את השיברים מסוגרת השיברים, זה ככה זה במים, בחשמל, ברכבות. יש נהג ברכבת, הוא לא נוהג את הרכבת. אני הייתי פעם, התמניתי פעם להיות ראש ועדת חקירה של אחד מהתאונות של הרכבת. כן? ליד נתניה, באיזשהו שם צומת, אוטו חצה את הכביש שלו כמו שצריך, והרכבת את האוטובוס, נהרגו ילדים, סיפור. התברר לי, לא התעניינתי אף פעם לפני זה ברכבת, שהנהג בכלל לא נוהג את הרכבת. המחשב נוהג את הרכבת. זה לא סתם, זה אפילו לא מחשב ברכבת. זה מחשב בלוד. יש לאורך הרכבת קבלים של נתונים, ויש ברקודים כאלה, יש מחושים שהפסים קוראים את הברקודים בקרונות, הם יודעים כל רגע, כל קרון איפה הוא נמצא, כל הנתונים האלה זורמים למחשב בלוד, והוא אומר לרכבת א' להאיץ, לרכבת ב' להאיץ, הוא אפילו עוצר אותם בתחנה. בשביל מה יושב שם הנהג? שאם תהיה תקלה, מישהו יחתוך בטעות הקבל, או יעלה פתאום אוטו בין המחושים, על הפסים, כן? אז צריך תקלה, צריך לקחת נהוג ידני ולהציל את הזה. אבל רכב נוסע נורא מהיר, עם אינרציה עצומה, ועד שהנהג רואה שקורה משהו, והוא שנים יושב שם ואוכל וקורא עיתון, כן? עד שהוא רואה משהו, אף פעם הוא לא מצליח לעמוד בלוח זמנים הזה של התקלה. לכן אתם שואלים אותי, מה תפקידו האמיתי של הנהג ברכבת? כתבתי את זה אפילו בדוח ועדת חקירה, להיות הסעיר להזזל בוועדת חקירה. כי אם אין אשם, אז מה, נחזור לנסוע עוד פעם ברכבות? לא תיקנו כלום. מוכרים שיהיה מישהו אשם, שנדע שתיקנו, הוצאנו את הצרה מקרבנו. אבל זה החיים, זה המצב האמיתי. הראה לי מכתב כזה, ואז אמרתי לו, תקשיב, מכיוון שהקצב השינוי הוא נורא גבוה, ואני לא יכול לחזות לך בעוד 5 שנים, איומים בעוד 5 שנים, זה בעוד 3 דורות. אני לא יכול לחזות לך מה יהיה בעוד 3 דורות. אז אני יכול להגיד לך, בוא נעשה הפוך. בוא נבנה מערכת, שיש בה אנשים מביני עניין, שכשיופיע, נגיד, בעוד 3 שנים, בעוד 2 דורות, יופיע איום שהיום בכלל אפילו לא עולה לדעתנו שיש כזה דבר. הם ידעו מה לעשות. לא שאני אגיד לך היום מה האיום, ובוא נכניס למערכות שלנו הגנות כאלה ואחרים. שיופיע האיום הזה, הם ידעו מה לעשות. זה לא מספיק שיש אנשים כאלה, כי לא יהיה להם הרבה זמן, מהרגע שהם ידעו, לא יהיה להם הרבה זמן לעשות. הם צריכים הרבה מאוד רעיונות, חצי מבושלים אפילו, שכבר ניסו אותם, כבר יודעים בערך מהם, שמהר הם יכולים לקחת, להגיד את זה, עזוב, זה לא עבד עוד יום, אבל תביא את זה, כי זה הפתרון שיש לנו לאיום שלא היה עד היום, ואותו ליישם. זה אומר שבכל הצד של התעשייה צריך לשים דגש על הצד של הסיד, מה שאנחנו רואים, הסטארט-אפים, הלמטה, כן? המון רעיונות שצפים בי הזה. אז בואו נמנה מערכת כזאת שהיא מטפחת את הסטארט-אפים, היא מכשירה את הבני אדם, היא מכניסה לכל אוניברסיטה חובה ללמד סייבר, חובה להקים מרכז, בכל אוניברסיטה בארץ, אני ראש מרכז הסייבר של אוניברסיטת תל אביב, אבל יש בכל אוניברסיטה בארץ מרכז סייבר היום. בדיוק בשביל הדברים הללו. לא במכללות, באוניברסיטאות מחקר. יש גם במכללות בחלק, אבל זה התנדבותי, לא חובה.
באוניברסיטאות מחקר, יש חובה, כולם יש להם. וזה מה שעשינו. אחד הדברים שעשינו, זה ב-2011 הממשלה אמצה, התחלנו מהפכה הזאת, היום דרך אגב, היה שם כמה מדדים, איך נדע שהצלחנו, אני כתבתי כמה מדדים, בחיים לא חלמתי שהמספרים היום, 10 שנים אחרי זה, יהיו כמו שהם, זאת אומרת, המדדים שנתתי הרבה יותר נמוכים, כן? תכן קו הדוגמאות, ישראל היום היא מוצרי הסייבר האזרחיים ההגנתיים שלה, לא מה שהממשלה מוכרת בסוד למדינות אחרות דברים כאלה, אלא מה שהתעשייה מוכרת במגזר העסקי, אזרחי ורק הגנתי מותר למכור במגזר העסקי, היא בערך מספקת 10% מהשוק העולמי. עכשיו אנחנו, אתם יודעים מה הגודל של ישראל, 10% מהשוק העולמי אין לנו בשום דבר בחיים, בכלום, לא מתקרב לזה ולא, אנחנו איזה 0.01% מהעולם, תחשבו רגע מה זה 10% בשוק העולמי. במה שנוגע למגזר העסקי, דיינו אם אני מוציא תקציב לממשלות, תיקחו את כל ההשקעות במגזר העסקי בשנה, כל ההשקעות בשנה, באנגליה, בישראל, בארצות הברית, בסין, ברוסיה, בכל העולם, תסכמו את זה ותשאלו כמה מזה הולך, משקיעים אותו בישראל, ושיפתחו להם את הטכנולוגיה המתאימה. אז להלן המספרים. 2018, 18% מההשקעות של המגזר העסקי בעולם, באו לישראל. 2019, 26%. המחצית הראשונה של 2020, כי עוד אין לנו את כל הנתונים ל-2020, 31%. בין רבע לשליש מההשקעות העולמיות הולכות בישראל בסייבר. כל המנוע פה הוא על כסף זר בכלל, כל הפיתוח והזה. זה כי למה? כי לפני, אנחנו היינו הרבה לפני כולם, לא בהמצאת הסייבר, זה לא אנחנו המצאת בכלל, כן? וגם לא ביישום במודיעין ובזה, אלא בהוצאתו מהארון. הפיכתו לנושא לגיטימי לתעשייה, כלכלה, ענייני וכל מה שאתם רוצים. עכשיו, ב-2014 התמלאתי לעמוד בראש, עוד פעם בראש ועדה, יותר מצומצמת, בגלל פרשת סנודן. סנודן הציף את המתח שיש, ובזה אני אסיים, את המתח שיש בין הגנה, בין יעילות ההגנה בסייבר, ובין הפגיעה בפרטיות. שזה נושא חשוב לאנשים עם רקע פילוסופי שאנשים חושבים. נגיד שעכשיו אני רוצה להגן על הרשת, כדי שאזרחי מדינת ישראל לא ייפגעו מסייבר, אני עושה את זה לטובתם. אז אני צריך שברשת האלה לא ירוצו וירוסים. אז ברשת רצים מיליארדי ביטים בשנייה, טריליארדי בריטים בשנייה. איך אני מכל הביטים האלה תופס את אלה שיש עליהם וירוס? הדרך הקלאסית שנעשתה על ידי כל העולם, ואנחנו פחות או יותר הפסקנו לעשות אותה ב-2015, בגלל הוועדה הזאת שאני מספר לכם עכשיו, הדרך הקלאסית זה לקחת כל סדרה של ביטים, לשבור את הקוד שלה, זאת אומרת, לרדת לרמת התוכן, ולבדוק אם התוכן מכיל וירוס. אם הוא מכיל וירוס, תעשה משהו. אם הוא לא מכיל וירוס, תתעלם. אבל זה אומר שאני עכשיו צריך לקחת ולקרוא את כל המיילים והאלוהים יודע מה עוד, שהאזרחים שלי מפיצים, כן, אני רוצה להגיד על האזרחים שלי, אני לא מדבר על האויב, אתה עושה את זה לאויב, מייל. עכשיו אני מדבר על האזרחים שלך, כן? אני פוגע בפרטיות בצורה בלתי נסבלת, באופן עיוור, כל הזמן, על כולם, לא מי שיש לי חשד שהוא פושע סייבר, שזה, נגיד, מתקבל על הדעת. וזה סנודן הציף את הבעיה הזאת, ואז אמרנו סדרה של צעדים שאנחנו נקטנו בשביל לפתור אותה, האחד מהם זה טכנולוגיה, ובטכנולוגיה אמרנו, אתם יודעים מה, בוא נשים מכונה, מחשב, שהוא ילמד את ההתנהגות של תקשורת נורמלית, של, זה עכשיו אני אגיד אתכם לבינה מלאכותית, כן? מה שקורה למידת מכונה, מחשב שיעקוב אחרי הביטים, לא בתוכן, אלא ברמה של הביטים, שהם רצים כביט מצומת לצומת ברשת, וכשהוא יאתר התנהגות אנומלית, שיצביע עליה. רק את זה אנחנו ניקח ונסתכל בו מה זה. רק את הבודדים האלה. זה נורא דומה למה שעושים בני אדם, אם אני אומר לכם, יש עכשיו טרוריסט ברחובות, צריך לתפוס אותו. כן? יש שתי שיטות.
אחת, יש לי מודיעין מוקדם, והשבק והמגיע, ארגוני המודיעין אמרו לי, זה, הם חוליה של שלושה אנשים, שניים נמוכים, אחד גבוה, יבוא עם בגדים שחורים, לא יודע מה. יש דרך שנייה, וזה, אני מסתכל ככה סביב, אני רואה אנשים שנהגים חשוד. תראו, שואלים אתכם בשדה התעופה, פעם היה לפני הקורונה, היו שואלים, אתם זוכרים? אתה הרסת לבד? כל זה זה מתוך מחשבה שאם אתה באמת יש לך איזה פצצה בזה, אתה תתחיל להילחץ ולדבר שטויות. ובני אדם מרגישים בזה, מרגישים שהמשאל לחוץ. והרבה פעמים אני הייתי רואה שאיזה מסכן אחד שלא כל כך מבין את העברית, עונה תשובה שנגמל לחוקר שהוא נלחץ, מיד לוקחים אותו ומתעלקים עליו. אותו דבר עושה המכונה הזאת, היא מרגישה באנומליות, במשהו לא בסדר. אז את אלה לוקחים לתחקיר הצידה, לא כל אחד, אחרי זה היה מתפוצץ. אז הכנסנו בינה מלאכותית, הכנסנו מכונות שהן לומדות לבד מה זה נורמלי ומה זה לא נורמלי, והיינו מבסוטים מעצמנו, מ-2015 זה עובד, עד שלאחרונה, אני יכול להביא לכם, הרעים שהבינו שחלק גדול מהתקיפות שלהם מאותר בגלל שהמכונות הלומדות שלנו מאתרות את התקיפה שהיא אנומלית, היא מתנהגת לא כמו סדרת ביטים רגילה, הכניסו גם הם מכונות לומדות בצד שלהם, שלומדות איך המכונות הלומדות שלנו לומדות, ומטרות את המכונות שלנו. עכשיו יש לנו בינה מלאכותית נגד בינה מלאכותית, AI נגד AI. ואני מניח שעכשיו יהיה לנו AI נגד AI נגד AI, וככה לנצח כמו כל דבר בחיים. טוב, שאלות. אני יכול לדבר על סייבר שנים, אבל שאלות. יופי, פנטסטי. תודה רבה, איציק, על ההרצאה המרתקת. אנחנו נפתח את הבמה לשאלות, בבקשה. כן, אני אשמח לשאול שאלה. אמרת שאתה היית לוקח מספר אנשים על מנת שהם יהיו מוכנים ליום הדין, לשעת השין. עכשיו השאלה שלי היא כזאת, עקב כל הגלובליזציה שקורית בעולם, אז בעצם גם תאגידי העולם מתחזקים, וגם מדינות אחרות מתחזקות, והכל פתוח והכל מתרחב ומתחדש. ואני שואל למה המדינה לא משקיעה יותר בית יזמים צעירים שיכולים באמת לפתח ולתת רעיונות מעולים בתחילת דרכם, אני פגשתי בחור מדהים שיש לו סטארט-אפ מדהים בתחום הביטחון והסייבר, צבא אוסטרליה כבר במגעים איתו, צבא ארצות הברית, ועדיין ישראל מאוד אדישה לנושא. ואולי הראשון שטוען את זה, שמדינת ישראל מאוד מאוד מאוד... אין בזה ממש. להשקעה מסוימת הם מאוד מאוד אדישים בהתחלה, הם מחכים... אין בזה ממש. לא, זה לא נכון מה שאתה אומר. כל אחד מכאן מכיר הרבה דוגמאות לאנשים שבאו עם רעיון, ולא הקשיבו להם. פסלו את זה, אמרו לא זה, לא זה, אני כל החיים שלי, זה מילדות. אז לכן אתה אומר, איך אתה יכול להשוות? אתה צריך לראות בגדול. זאת אומרת, כמה משקיעים פה בסטארט-אפים? מה סטארט-אפים יש במדינה? איזה מנגנונים יש לעידוד הסטארט-אפים? אין שום מדינה שמתקרבת אלינו, אפילו לא, אנחנו במקום הראשון בעולם בכל המדדים האלה. בכל המדדים האלה אנחנו ראשונים בעולם. כמות הסטארט-אפים למשל לסייבר ובינה מלאכותית שיש לנו, מבחינה אבסולוטית, כמות הסטארט-אפים שיש בישראל זה כמעט 30% מהסטארט-אפים בעולם. במקום הראשון לארצות הברית 40%, אני חושב לכם דרך אבסולוטית, לא פר נפש, פר קפיטה. כן? זה נתתי גם קודם מספרים על כמות הכסף שהעולם משקיע בנו בשביל שזה יהיה, זה הולך על כסף של הקרנות הון סיכון, וזה בסוף מגיע מבחוץ. מספר הסטארט-אפים שיש לנו הכי גדול בעולם, אין מדינה עם כל כך הרבה סטארט-אפים כמו שאצלנו. תמיד יכול לראות, הרי בא בן אדם ואומר אני, ובא בן אדם אחר ואומר אני, אחוז ההצלחה של סטארט-אפים בישראל, זה אני אומר לך תוך אחד שעוקב אחרי זה כבר הרבה שנים, תדע כמה הוא? ניחוש? 17%. 5%. זה אומר שאם אתה עכשיו בא אליי, לפני שפתחת את הפה, כן, אני עוד לא זה, אני יודע שאתה בא אליי עם רעיון לסטארט-אפ, לפני שהסברת לי מה, אני יודע שבא אליי עכשיו אחד שיש לו סיכוי של 95% להיקשר. רוב מדינות העולם זה מספיק להם בשביל שיגידו, עזוב, אם זה לא רעיון ממש שמשכנע את כולנו בשנייה הראשונה, אנחנו לא משקיעים. ישראל זה לא ככה. ישראל אתה כמעט אוטומטית להתחלה, לשלוש שנים הראשונות, סכומים קטנים, 100,000 דולר לשנה, 200,000 דולר לשנה, כאלה דברים, להתחלה תקבל כמעט אוטומטית על כל רעיון. אחרי זה לא עמדת בזה, לא הצלחת, מתחילה הבעיה.
גם לזה יש מנגנונים, אבל זה כבר כמו פירמידה, זה נעשה יותר קטן. זה לא נכון שלא מקשיבים. אין גם, תרגיל, כל הדבר הזה שקרה לו לסטארט-אפים, אנחנו נקראים לא סתם סטארט-אפ ניישן כזה בעולם, כי זה באמת, במדדים, אנחנו, יש, אחד המדדים למשל, צריך כמה מדדים רק שתבין, אחד המדדים זה איזה אחוז מהתמ"ג, מהתוצר הגולמי שאנחנו מייצרים במקומי, איזה אחוז מהתמ"ג אנחנו משקיעים במחקר ופיתוח ברמה של הסיד, כן? ישראל 4.5%, המדינה השנייה אחרינו, שדרך אגב בגלל ישראל מנסה לחכות אותנו, זה קוריאה הדרומית, 4%, מדינות אירופה המערבית, ארצות הברית, זה בסביבות 2.5%. אז בעצם אתה אומר שהמערכת פועלת טוב, לא היית משנה כלום כדי להשאיר את היזמים פה בבית? לא, פתאום לא, לא, אני הייתי מגדיל עוד. לא אמרתי שלא הייתי משנה כלום, אבל הטענה היא לא שומעים, לא מקשיבים, לא זה, היא נכונה כמעט בכל מקום בעולם חוץ מזה. אני לא אומר שלא מקשיבים, אני אומר איך אתה היית דואג לשמור את היזמים. לא, אז הדבר הזה, הוא צריך לעבוד שזה יקרה ככה, כי בסוף מי מחלק את התקציבים? זה פוליטיקאים. הפוליטיקאים, הם מאוד קשה להם לחשוב לטווח ארוך. כן, אתה אומר להם, יש לי רעיון, אבל זה לא משהו שבעוד חצי שנה אנחנו נראה אותו. אלא זה ייקח 3 שנים שלב א', במיוחד למשל זה קורה, אתה רואה את זה מאוד ברור במדעי הרפואה. רפואה, שום דבר לא קורה פחות מ10 שנים, בגלל שזה צריך זהירות, צריך קודם לעשות ניסים על בעלי חיים, אחר כך לעשות ניסים, חוץ מהקורונה שכולם אמרו, אוקיי, אנחנו ניקח קצת סיכונים בזה, כן? כי זה, פה יש בכל זאת מחלה, אבל בדרך הנורמלי יש פייז A, פייז B, כל, לוקח על זה 10 שנים, בישראל נורא קשה לעשות סטארט-אפים ברפואה. בגלל הדבר הזה, כי צריך 10 שנים, את הכסף נותנים הפוליטיקאים, הם לא מחכים 10 שנים. מה שלא נגמר בקדנציה של הכנסת הקרובה או הממשלה הקרובה, שזה כבר ירד אצלנו לפעם בכמה חודשים, אז זה קשה להם להחליט. אוקיי. אוקיי, שאלות. כן, אני אשמח. איך לדעתך ייראה שדה הקרב העתידי ביחד עם הסייבר? הוא יהיה ביחד עם הסייבר. זאת אומרת, הוא לא יהיה סייבר, נגיד, אנשים יושבים בחדרים ממוזגים ממחשבים, ויעשו כל מיני פעולות בסייבר שיפגעו בצד השני. זה יהיה זה, ופצצות, וטנקים, ומטוסים, והסייבר יהיה משולב בכל אחד מהממדים. לדוגמה, אנחנו, מלחמת יום כיפור, אתה זוכר, התשה, זו הייתה פעם ראשונה, אמרתי לכם שטילי קרקע אוויר הפילו מטוסים, טילים תוצרת ברית המועצות, אבל בידי המצרים. במלחמת יום כיפור, שבאה מיד אחרי התשה, חיל האוויר הישראלי לא הצליח לדכא את הטילי קרקע אוויר. זאת אומרת, להתקוף אותם, להשמיד אותם וליצור לעצמו עליונות אווירית, שזה תנאי למלחמה עקבת כמעט בצדם. מה היו השיטות? הדבר היחידי, השיטה היחידה שחיל האוויר הישראלי ניסה במלחמת יום כיפור להשיג בו עליונות אווירית מול הטילי קרקע אוויר, היה מה שאנחנו קוראים שיטה קינטית. אתה זורק משהו עם אנרגיה קינטית, פיצוץ זה גם אנרגיה קינטית, כן? זורק משהו שיפוצץ את הטיל קרקע אוויר. זה יכול להיות, פעם זה היה פצצה טיפשה, היום זה פצצה חכמה, זה טיל כזה שיעוט, כל עוד בסוף, קינטית. מאחרי המלחמה פיתחנו מאוד את התחום שאנחנו קוראים לו לוחמה אלקטרונית. זאת אומרת, אני רוצה ללחם בהגנה האווירית, בטילי קרקע אוויר של האויב, אני יכול לחסום אותם עם אלקטרונים, זה לא משהו קינטי. כן, אני פוגע בפעולה התקינה של המקמים וכיוצא בזה. היום, יש לנו עכשיו, אתה אומר סייבר, כן? יש לנו דבר שני, אני יכול לשתול וירוסים בתוך המחשבים שמנהלים את מערכת טילי קרקע אוויר האלה, גם את התמונת מקם, גם את הטילים, יכול לשתול בהם וירוסים, שהם לא יעבדו כהלכה כשהם רוצים לראות עליהם. זה יתווסף. זה לא יהיה, יש אנשים שמורים בעתיד, זה הכל יהיה מלחמת כפתורים, רק סייברים, זה לא ככה. ההיסטוריה מלמדת אותנו, עד היום אנחנו נלחמים, משתמשים עוד צמים על הרובה סכין, כידון. כן? כלי נשק ישנים,
שמקורן לפני 10,000 שנה, עדיין אנחנו משתמשים בהם, אבל זה כל פעם נוסף. זה לא נעלם ומשנה את זה, זה ככה לדעתי זה. יופי, גורי הוא מגד בהנדסה, אז הוא יודע מה זה סכין על ה... נכון, גורי? יופי, שאלות נוספות, בבקשה. בוא נראה, יש לי עוד שאלה אם אפשר בבקשה? קצר, קדימה. קצר. איך לפי דעתך המדינות רואות את התאגידים שאוגרות מידע היום כמעט מכל בן אדם, כמו פייסבוק, כמו גוגל, זה מהווה להם סיכון מבחינת הסייבר, או שהם בסדר עם זה? זה לא מהווה סיכון מבחינת הסייבר, זה מהווה סיכון או איום על הפרטיות. כן? זה לא סייבר, זאת אומרת, הם לא עושות בזה שימוש סייבר. לא, אבל הפרטיות. אתה היום, אבל יש לזה פתרונות, זאת אומרת, זו תופעה שלא היינו, זה כמו שאמרתי, אני אומר כל הזמן זה ככה, איומי סייבר זה הצד האפל של טכנולוגיית המחשב, כמו הערך. יש לו צד בהיר, שאנחנו נהנים ממנו, עכשיו בכלל אמצע החודש ירח מלא, יש לו גם צד אפל למחשב. הצד האפל הזה מתבטא בעניין הזה של המחשבים. עכשיו, לא היינו כל כך ערנים לזה, נעשינו יותר ערנים, אתה יכול לטפל בזה. אני אתן לך דוגמה. למשל, אתה יכול להיכנס לפייסבוק, וואטסאפ, זה, כל מיני דברים כאלה, ולעשות גוגל כזה, ולעשות חיתוך של תמונות שלי, נגיד שאתה מעוניין באינפורמציה עליי, בכל המקומות שאני, כל הרשתות שאני משתמש בהן, נכון? הגוגל לוקח את הפרצוף שלי מפה, ואת הפרצוף שלי משם, וזה וזה, והוא מציע לך. כי בפייסבוק אני כל הזמן מקבל ואומר, תגיד, זה אתה? תתייג. כן? אני מקבל כל הזמן זה. אני יכול לקחת, ולקחת את התמונה שלי, להוסיף לה משהו שאתה, בעין בלתי מסוינת, לא רואה. זאת אומרת, שאני אסתכל על התמונה שלי, זה אני. יש שם איזה שירים קלים כאלה, בגוון, בזה, במשהו שזה, אני אפילו לא שם לזה לב. בעין בלתי מסוינת. אבל האלגוריתם שעושה חיתוך, משווה את התמונה הזאת לתמונה השנייה האחרת, לא יזהה בחיים שזה אותו פרצוף. זה עושים את זה עם בינה מלאכותית. כן? כמו שאני יכול להגיד, אם זה לא מחשבים, אני רוצה עכשיו להטעות אותך, אז אני אוריד את הזקן, אני אלבש פאה, אני משקפיים שחורים, אתה יודע, להטעות את המוח האנושי, שגם כן סוג של מחשב. אני יכול לעשות שבשיטות שאנחנו כבר למדנו, כן? תחפושות וכל הדברים האלה. את המחשב, התחפושות האלה לא כל כך עוזרות, כי הוא שם לב לדברים אחרים, אבל יש דברים שהוא שם אליהם לב. וברגע שאני מבין איזה אלגוריתם עובד שם, אני יכול להונות אותו, את האלגוריתם הזה. ואז אני יכול לאגור את כל המידע הזה, ואף אחד כבר לא יעשה חיתוך עליו. לא יצליח לעשות, לא יצא לו. זאת אומרת, כל הדברים האלה לא השקיעו בהם מאמץ, לא השקיעו בהם זמן, כי לא הייתה מודעות גדולה לכל העניין הזה שאנחנו קוראים לו פגיעה בפרטיות וכאלה. עכשיו שיש מודעות, זה גם זה, אפשר לטפל בזה. תאר לך שאתה רואה עכשיו פייק ניוז, נכון? הרי פייק ניוז זה, הדברים האלה נפוצים היום הרבה יותר בקלות בגלל התקשורת הזה. אתה רואה פייק ניוז, מה אתה עושה כשאתה חושד שזה לא אמיתי? אתה בתור בן אדם, ככה אני עושה כולנו, אנחנו עושים גוגל, בודקים רגע הזה, יש כזה בן אדם, אין כזה, עושים, למה זה לא אוטומטי? זאת אומרת, המכונה יכולה, אנחנו יכולים אפילו לחוקק ברגולציה, כן, שהמכונה באופן אוטומטי, תחפש רגע, ותודיע לך בסוף יהיה רמזור קטן בצד. אדום, סיכוי של גבוה מאוד שזה פייק ניוז, מה שאתה קורא עכשיו. ירוק, כנראה בסדר. צהוב, או משהו, או תן דרגה אחרת, כן? אתה יכול לעשות זה, וזה יהיה בסוף. יופי, שאלות נוספות. איציק, אני, כל פעם שאני שומע אותך, אני מרגיש שאתה משליך אותנו אל העתיד. אפילו כשאתה מספר לנו על ההיסטוריה, זה נראה כאילו כסוג של אקספרימנט. ואתה אופטימיסט, חסר תקנה כשזה מגיע לטכנולוגיה. אבל אני רוצה להיות ה-devil advocate עכשיו, ולהעלות באוב את מרטין היידגר והביקורת שלו על הטכנולוגיה, שסבר שזו טעות. הוא לא חי בעידן הסייבר, רק בטכנולוגיה התעשייתית. הוא חשב שזו טעות גדולה לחשוב על טכנולוגיה כמדיום שמתווך את החיים שלנו עם העולם, אלא כטכנולוגיה, כדבר שגורם לנו לתפוס את העולם כסוג של אובייקט, וכתוצאה מכך ליצור
דה-הומניזציה של החיים של בני אדם. האם אתה יכול לראות את הסכנות שעידן הסייבר הזה מציבות בפני האנושיות שלנו? כן, יש הרבה מאוד סכנות, ואני לא שותף לדעתו של היידיגר. אני בעניין הזה נשאר, אני לא נאו-קנטיאני, נשארתי קנטיאני, קנטיאני מקורי בדבר הזה, והסכנות קיימות. זאת אומרת, זה לא אומר שהסכנות לא קיימות, אנחנו לא יודעים להתמודד איתן. זה נכון, דרך אגב, הייתי אחת דוגמה נורא פשוטה, כן? מכוניות הכניסו פעם ראשונה בניו יורק לפני איזה 100 שנה. מכוניות ברחובות. הייתה רגולציה. לפני המכונית ילך בן אדם עם פעמון וגוזניק, ופנס לוקס כזה, ילך עם פנס לוקס ופעמון, ויזהיר את האנשים שמגיע תכף רכב, עגלה בלי סוס. כי סוס לא ידרוס בן אדם, הוא רואה, כן? הוא לא, אלא אם כן יכריחו אותו. אבל מגיע עגלה בלי סוס, אנשים פחדו. עכשיו אתה מסכם, אתה אומר, בדיעבד, בצדק פחדו או לא? די הרבה בצדק. הרבה יותר אנשים מתים מתאונות דרכים וכל מיני בעיות מכוניות, ממה שמתו פעם, מנפילה מסוס ודברים כאלה. מצד שני, אם דרך המחשבה הזאת, היינו נשארים במערות. כן? כל היציאה מהמערות היא מלווה טכנולוגיה. היא נורא פשוטה, גלגל, חיצים מאבן, אתה יודע, דברים פשוטים. כן? אנחנו קוראים לתקופות הפרה-היסטוריות, פרה-היסטוריה זה אומר לפני המצאת החקלאות. לתקופות הפרה-היסטוריות אנחנו קוראים תקופת האבן, תקופת הברזל, זה הכל הסוג טכנולוגיה שבה השתמשנו. אז בשביל היידגר זה לא נחשב טכנולוגיה. מה זה? לסטט אבן, לעשות מלאכת, זה טכנולוגיה. פרימיטיבית במונחים שלנו, זה טכנולוגיה. יש בכל הטכנולוגיות האלה סכנות, צריך להכניס אותן בזהירות, בזהירות. לחשוב שבגלל שיש בהן סכנות, אנחנו לא נשתמש בהן, זה אומר שנשאר במערות. זה לא לעניין. אוקיי, שאלה נוספת ואחרונה. אתה חושב שהטכנולוגיה הזו של הזום תשנה את האופן גורף, את האופן שבו אנחנו מלמדים בתי ספר, במוסדות להשכלה גבוהה? או שזה משהו עונתי, מה הערכה שלך? היא תשנה, אבל אני לא יודע בדיוק איך. תראה, אני הייתי מעורב בכמה פרויקטים שניסו להכניס מחשבים להוראה, לא במובן של ללמד לך איך לעבוד עם מחשב, אלא כן, שזה יהיה יותר אינדיבידואלי, המחשב יעקב אחרי הביצועים של התלמיד, היה פרויקט גדול מאוד שהושקעו בו עשרות מיליוני דולרים פה בארץ, שנקרא עץ הדעת, שכולם נכשלו, לא הצליחו, ובעיקר, אם אתה שואל את עצמי למה הם נכשלו ולא הצליחו, זה מאותה הסיבה שרוב הטכנולוגיות שאנחנו נסים להכניס, הן לא מצליחות. אנחנו ככה, הנטייה במאה ה-21, בכלל בהיסטוריה האנושית, אבל במאה ה-21 זו נטייה מאוד חזקה, הנטייה היא למצוא פתרונות טכנולוגיים לכל מיני בעיות. זו נטייה כללית. אנחנו נוטים לשכוח אבל שהבעיות לא טכנולוגיות. הבעיות הם סייבר זה דוגמה מצוינת. אם אתה רוצה עכשיו לפתח איזו טכנולוגיה בסייבר, אם לא תביא בחשבון את הפסיכולוגיה האנושית, איך המשתמש מתנהג, את הפסיכולוגיה החברתית, ההתנהגות של המסות, את העניינים הלגליים, את ההתחרות בין ערכים שונים, כמו פרטיות מול ביטחון, שיקולים כלכליים, לא תביא בחשבון את כל אלה, בחיים לא תבין את הבעיה. עכשיו אתה יכול לפתח טכנולוגיה. לא יהיה לה דורש, לא יהיה לה קונה, או שיהיה לה והיא תיקשן, כי היא לא פתרה באמת את הבעיה. יש לנו פרויקט גדול באוניברסיטה, עבדו 3 שנים, צוות אינטרדיסציפלינרי, על ערים חכמות. זה איך אתה עושה מעיר חכמה, אתה מכניס מחשבים. המסקנה המספר 1 שלהם אחרי 3 שנות עבודה של צוות גדול מאוד של אנשים, בכלל זה טעות לקרוא לזה עיר חכמה. כשאתה קורא לזה עיר חכמה, מיד כל הפוקוס הולך לחכמה, איך אני לוקח עיר עושה אותה חכמה. מחשבים וככה. בעצם, עיר זה מקום שגרים בו אנשים.
ויש להם, הם צריכים להתפרנס, והם צריכים לחיות אחד עם השני, והם, יש להם דרישות לבידור, ובעצם, השם יהיה חכמה כבר מושך אותך לכיוון הנכון. נקרא לפרויקט, מסקנה אחרי 3 שעות וחקר, כן, נקרא לפרויקט, הם מציעים, העיר בעידן הדיגיטלי, כן, digital age. זה נכון מאוד. הניסוח שלי, כל הטכנולוגיה, החל מתקופת האבן ועד היום, היא נועדה לבנות כלים להתגבר על כוחות הטבע. זה בגדול. אנחנו נוטים לשכוח שאחד מכוחות הטבע החזקים ביותר זה טבע האדם. וזה, אם אתה שוכח את זה, אתה פשוט לא בכיוון. יופי, פנטסטי. יופי, איציק, תודה רבה שבאת ושיתפת אותנו בניסיון שלך ובמחשבות שלך על עולם הסייבר, בטוח שכולנו למדנו הרבה, ונשמח בעתיד להמשיך ולעקוב. אני עוקב אחרי רבים מדבריך, כמו שאתה יודע, אז מאוד מענה וחשוב לדעת שיש דמויות כמוך, שבאמת באות עם רוח אופטימית, ועם רצון לתקן את החברה ואת האנושות, חברה ישראלית, וגם מצליחות בכך. זה באמת מעורר השראה. אז תודה רבה שבאת היום, וערב טוב. תודה לכם. תודה רבה. תודה רבה. ביי, תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה לך.